מה לעזאזל אני עושה כאן? יש לי חלומות. להיות צלם, אולי מתמטיקאי, לאהוב מישהי, אולי קצת יותר ממה שאהבתי עד לא מזמן את הילדה. כי אני חייב להיות מרוכז כולי בדבר אחד, לשרוד. אני הילד השביעי מתוך 8, 5 בנים ו3 בנות. כשאמי גססה, הייתי בן 7. היא ביקשה מאבא שידאג לנו. לנו אמרה שהשמיים הם הגבול. כמה חודשים לאחר מותה, ולדעתי ממש לא במקרה, יגיעו אליהם האחים רייט, אל השמיים. מאותו הרגע, ידעתי לאן אני צריך לשאוף. הציפור המכנית הצעירה, בת קצת יותר מ10 שנים, שינתה את האופן שבו התנהלו המלחמות. גם הצבא שלנו, הגרמני, הבין את הפוטנציאל. הטורקים היו צריכים סיוע בחזית ארץ ישראל כדי לבלום את ניסיונות הפלישה של בריטניה ובעלות בריתה לשטחי האימפריה שלהם. כשהתארגן כוח עזר, נכללה בתוכה הטייסת שלי. אני הגעתי לארץ ישראל כשהטייסת כבר ישבה בכנרת, בצמח. באותו הזמן גויסו 3 מאחיי לחזית באירופה. אחת המשימות הראשונות שלנו הייתה צילומי אוויר. כתצפיתן הייתי צריך להכניס לוחות זכוכית גדולים למצלמה, להתכופף החוצה מהקבינה ולחשוף אותם לאור. כך צילמנו בפעם הראשונה בהיסטוריה את ארץ ישראל מהאוויר. אבל הצילומים היו החלק הקל. התפקיד העיקרי שלי היה להיות גלדיאטור מוטס. היינו מעמיסים פצצות אל תוך התא, ואני הייתי משליך אותן על הכוחות הקרקעיים של האויב. בשלב מאוחר יותר צוידתי ברובה, והייתי צריך לנסות ולכוון את הירי אל מטוסי האויב. הטייס היה מנסה למצוא איזון, לאפשר לי לראות במטרה, שלא הפסיקה לנוע מולי. כשהתחמושת נגמרה פתאום, היה צריך לאלתר. בבית שגדלתי בו, החוקים היו הכל. אבא היה המנהל הגדול של בית הספר של ריינה. הוא החדיר בנו ובתלמידיו פטריוטיות גדולה. המולדת זקוקה לנו, גם בשעות טובות וגם בשעות קשות. אבל בבית, אמא הייתה המנהלת. כדי לנהל בית של 8 ילדים, היינו חייבים להישמע לספר חוקים. לוחות הזמנים היו מוקפדים. המטפלות דאגו שנעמוד בהם. 5:30, השכמה. 7, ארוחת בוקר. 8, בית ספר. 5 אחר הצהריים, התאמנו בנגינה. הבנות הצליחו לשמור על החוקים. אנחנו הבנים, קצת פחות. לאחר מותה, אבא ידע שלא יוכל להסתדר לבד, ונשא את תרז לאישה. אני חושב שספר החוקים הזה הוא מה שסייע לה לפרוס את חסותה על 8 ילדים שלא היו שלה. אבל במלחמה האווירית עדיין לא היו חוקים. את החוקים האוויריים כתבנו בדמנו, ובדם אויבינו. רק אחרי חודשים ארוכים באוויר קיבלנו תתי מקלעים. אחד הותקן בתא שלי, והשני על המדחף. טכנולוגיה חדשנית אפשרה לכדורים להסתנכרן עם המדחף, כך שלא יפגעו בנו. עם הטכנולוגיה הזאת הגענו ליום הקרב בבידיה, במזרח השרון. הקרקע והשמיים הצטחררו. ניסיתי להתמקד במטרה, לזכור לא לפגוע בטעות בזנב המטוס שלנו, או בכנפיו, או חלילה בטייס. התגייסנו 4 אחים. אחי אנטון הוכרז נהדר במאי. קרל היה בן 21 כשנהרג בצרפת בשנה שעברה. אני עכשיו בן 21. האם עכשיו תורי? איכשהו הצליח הטייס לנחות בטול כרם. מישהו הוריד אותי מהמטוס. חצי שנה אחרי מותי קיבל אבא בשורה גם על מותו של נורברט בצרפת. ואנטון, חצי שנה אחר כך ואחרי שהוגדר נהדר במשך שנה, הופיע לפתע בדלת. 4 אחים יצאנו למלחמה. רק אחד מאיתנו שב.